מעמדה של שומרת הסף האחרונה, היועצת המשפטית לממשלה, נמצא בסכנה קרובה וודאית. ובמידה ולא נתגייס כולנו יחד להגן עליה בבית המשפט העליון, ברחובות ובתקשורת, היא תפוטר, ומכאן הדרך לדיקטטורה פשיסטית תהיה מאוד קצרה. זכרו, לא יהיה מועד ב'. לכן אני מבקש מכולכם לחתום על ייפויי הכוח ולהצטרף לעתירה זו שתמנע את פיטורי היועצת המשפטית לממשלה. השופטים בירושלים צריכים לראות שאלפים רבים תומכים ביועצת המשפטית לממשלה ומגבים אותה כמגדלור שלטון החוק במדינת ישראל, כמגדלור של הדמוקרטיה הליברלית במדינת ישראל. אני מבקש מכולכם, תפנימו, זה קרב מאסף. מבקש מכם לצאת מאזור הנוחות, להעביר את טיפויי הכוח האלה לפחות לעוד 5 בני משפחה וחברים, כך שמסת העותרים תגדל ותגדל. כמו כן אני מבקש מכולכם לפתוח את הלב ואת הכיס ולתרום לטובת המאבק ולטובת קמפיין התודעה שאנחנו מריצים בחוצות וברחובות ובמחאה. כוחות השיט סטייט מנסים ליירט אותו ולמוטט אותו, ואנחנו נתגבר עליהם. זכרו, עכשיו או לעולם לא. אז אנא, הפשילו שרוולים, חיתמו, שתפו, הפיצו ותרמו. כי רק ביחד ננצח, רק ביחד נביא את האור. ולך, כבוד היועצת המשפטית לממשלה, זכרי, לעולם לא תצעדי לבד, תמיד נהיה מאחורייך, לצידך, נחזק אותך ונתמוך בך עד שננצח.